מטרידים. תמרור אזהרה יוצא דופן שאותו מציב ראש השב"כ רונן בר במכתב שהוא שולח לשרי הממשלה על סכנה ברורה ומיידית לביטחונה של מדינת ישראל, כדי שאף אחד מהם לא יאמר לא ידעתי. גיא פלג, אתה עם המכתב. כן, דני, המכתב הזה עוסק במכונים נערי הגבעות, וכאמור המכתב הזה נשלח לראש הממשלה ולכמעט כל השרים בממשלה. עכשיו, שקיבלתי לידי את המכתב המטלטל הזה, ואנחנו אנשים של כותרות, שאלתי את עצמי מה הכותרת. בהתחלה אמרתי, רונן בר במכתב אני מאשים. אחר כך אמרתי, זה לא מכתב אני מאשים, אמרתי, רונן בר מזהיר, רונן בר מטריע. אבל גם זאת לא הכותרת. הכותרת לדעתי, דני, זה רונן בר בצעקה. רונן בר זועק, רונן בר מתחנן ממש, תעצרו מפני אסון. והוא כותב בין היתר, המופעים שראינו אתמול בהר הבית, הוא כתב את זה אחרי עלייתו של השר לביטחון לאומי להר הבית, הם ביטוי מוחשי לכך. התקדמות בכיוון תוביל, כותב בר, לשפיכות דמים רבה, ותשנה ללא היכר את פניה של מדינת ישראל. בוא נראה את הכתבה, בוא נקרא את המכתב. זו קריאת אזהרה, קריאה נואשת, צעקה, למי שמוכן לשמוע, למי שאולי עוד יכול להציל מאסון. המטריע בשער הוא ראש השב"כ רונן בר. הנמנים של המכתב שלו הם הבכירים שבבכירים. ראש הממשלה, שר הביטחון, שרי המשפטים, החינוך, האוצר, הפנים, הדתות והיועצת המשפטית לממשלה. מבין הבכירים, רק שר אחד לא מכותב למסמך המדאיג הזה. השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר. לא במקרה. מיד תבינו. אני כותב לכם מכתב זה בכאב, כתב בר. בחשש גדול. כיהודי, כישראלי וכאיש ביטחון, על התופעה המתגברת של טרור יהודי מנוער הגבעות. תופעת נוער הגבעות הפכה מזמן לחר נרחב של פעילות אלימה כנגד פלסטינים. מעולם לא התחברתי למושג פשיעה לאומנית. זו לא פשיעה מכיוון שיש הפעלת אלימות לצורכי הטלת מורא, כלומר טרור. זאת לא פשיעה לאומנית, ובוודאי לא לאומית, מכיוון שיש בה קריאת תיגר על הלאום. המכתב נשלח בשבוע שעבר, ימים לפני האירוע החמור בכפר ג'יט. בר כאילו צפה אותו, כאילו חזה וחוזה את שעתיד להתרחש. התופעה בחסות האירועים הביטחוניים, אוזלת היד המשטרתית, וייתכן אף תחושת גיבוי סמוי, צוברת נפח ומשנה את פניה, מזהיר בר. מעשייה של בודדים לפעילות של מאות, התרחבות משמעותית של היקף המשתתפים בתופעה. לא מדובר במתי מעט, כותב בר, לא בתופעה שולית. בר מצייר גרף ובו הסלמה חמורה. אובדן החשש ממעצר מנהלי נוכח התנאים להם זוכים בכלא, וכספים שאותם מקבלים לאחר שחרורם מחברי כנסת יחד עם מתן לגיטימציה ודברי הלל, לצד מסע דה-לגיטימציה לגורמי ביטחון, מפעילות ממוקדת וחשאית לפעילות רחבה וגלויה, משימוש במצת לשימוש באמל"ח, לעתים תוך שימוש באמל"ח שחולק על ידי המדינה, מהתחמקות מכוחות הביטחון לתקיפת כוחות הביטחון, מהתנתקות מהממסד לקבלת הכשר מגורמים מסוימים בממסד. לאורך המכתב כולו וכמה פעמים הזכיר בר את הרוח הגבית שמקבלים הפורעים, אלה שמבצעים פעולות טרור מההנהגה, משרים, מחברי כנסת. מדובר בבנינו, עלינו מוטלת האחריות לחינוך, למתן או להיעדר הלגיטימציה, להתוויית הדרך ולהתוויית הגבולות. כיום, כותב בר, התופעה פוגשת היעדר גינוי של ההנהגה הנורמטיבית ותחושה של גב שלטוני מסוים. ובר מדגיש שלא הוא ולא ארגונו יכולים או צריכים לטפל בתופעה כה נרחבת. לתופעה הזו המענה אינו שב"כ. שב"כ הוא פלסטר שנועד לטפל במיעוט קיצוני, הוא אינו הבסיס לטיפול בשורש הבעיה. נדרשת קואליציה של מטווי דרך, שרים, משרדי ממשלה, רבנים ומנהיגים אזוריים, ובהיעדר כזאת כל דאלים גבר. יש כאן, מטריע בר, תוכנית פעולה סדורה, קפדנית. מנהיגי התופעה מבקשים להביא את המערכת לאובדן שליטה באופן שלא תהיה למערכת הממוסדת יכולת להשתלט על האירועים בשטח. אנחנו על סיפו של תהליך משמעותי, כתב בר, ומזהיר,
תהליך משמעותי משנה מציאות. הנזק למדינת ישראל, בעיקר בעת הזאת, ולרובו המכריע של ציבור המתיישבים, הוא בל יתואר. הוא מפרט. דה-לגיטימציה עולמית גם בקרב טובי ידידינו. פריסת כוחות צה"ל, שגם כך מתקשה לעמוד בכלל המשימות, שגם כך לא נועד לטפל במשימות אלה. פיגועי נקם, שמציתים זירה נוספת במלחמה הרב-זירתית שבה אנו נמצאים. הכנסת גורמים נוספים למעגל הטרור, כאלה שלא היו שם קודם, לטובת נקם. מדרון חלקלק שמסייע לתחושת היעדר המשילות. קושי נוסף ביצירת בריתות אזוריות שנדרשות למול הציר השיעי. ומעל הכל, כתם גדול על היהדות ועל כולנו. זה המסר, אנחנו יכולים לנצח את החמאס, להפיל אותו על הברכיים. המופעים שראינו אתמול בהר הבית, בר מתכוון לעלייה של בן גביר להר הבית, הם ביטוי מוחשי לכך. התקדמות בכיוון מתריע בר, תוביל לשפיכות דמים רבה, ותשנה ללא הכר את פניה של מדינת ישראל. אני סבור, כותב בר לסיום, שנדרשת הצהרה חד משמעית, מקצה לקצה, שזו פעילות פסולה ומסוכנת ערכית וביטחונית. נדרש מאמץ בין משרדי למיגור התופעה. אני משוכנע שזה צריך להיות אחד היעדים המרכזיים של הממשלה. מוקדם, לפני שיהיה מאוחר מדי. תופעה זו מייצרת סיכון משמעותי ביותר לביטחון האזור. בר מדבר על תהליך משמעותי, רחב, משנה מציאות. חרד לשינוי פניה של ישראל לבלי הכר. האם עוד אפשר לעצור את התהליך הזה? כן, סיכון משמעותי לביטחון המדינה, צריך לטפל בזה לפני שיהיה מאוחר מדי. גיא פלג, אתה עם המכתב המאוד מטריד הזה של ראש השב"כ על מה שעושים אנשי הימין הקיצוני. אני אגיד לך כמה משפטים ממש קצרים לסיום. תראה, אני חושב שרונן בר, אני מניח, רונן בר לא חושב שהנמענים של המכתב הזה יעשו משהו משמעותי כדי לעצור מפני הסכנה שהוא מזהיר מפניה. אני חושב שמי שכותב מכתב כזה, עם כל כך הרבה העתקים, רוצה שזה יגיע לציבור. והוא רוצה להגיד לציבור, רבותיי, יש סכנה דרמטית, והממשלה לא עושה כלום, ואולי, כפי שהוא כתב במכתב, נותנת רוח גבית לדברים האלה. אל תגידו, לא ידעתם. תודה.